שעת אחר הצהריים. אורית מכינה את לוח השחמט למשחק מול אביה. צביאל, שנמנעה ממנו ארוחת הצהריים, מפלח מהשיש חתיכת עוף. נראה אם אתה צריכי לנצח אותי היום. אני מנהלת אותה במשימות. בואי, אביה. לא. זה ממש קלות, בואי. לא רוצה. חשוב לי להשאיר אותה. אביה היא קולטת מאוד מהר והיא מבינה מאוד מהר, והרבה מאוד פעמים היא אומרת לי שמשעמם לה בגן. ואני רוצה לתת לה את המעבר. לא רוצה. אביה, קדימה. לא, הצרחה את לא יכולה, הצרחה שיהיה לך כאן פנוי. אני חושבת שאת לא מרוכזת. יש לה כל מיני יציאות ככה לא במקום. חוצפה. אני רואה שאת עושה פעלולים מטופשים. זה איזשהו סוג של זמן איכות. משימה. וגם הכנה לקראת שיעורי בית. מה זה? אביה, אני חושבת שאת היום בכלל לא מרוכזת. זה קשה. ממש לא. אני בכלל לא רוצה לא. לעשות את זה. אנחנו מסיימים את המשימה. אביה מתקוממת. ממתי משחק ומשימה? היא מאוד רוצה לבלות עם אמא שלה, היא מאוד רוצה להיות עם אמא שלה. אבל היא רוצה גם ליהנות מזה. היא רוצה גם לפעמים לעשות דברים אחרים, חוץ מאשר מטלות ומשימות ולימודים. חצי פה, את רואה זה. צביאל קיבל משימה משלו בחדר המשחקים. הוא מחליט לעזוב אותה ולצאת לסלון. לא, את מוחצת לי. אני סופרת עד 3. אתה יורד מהספה והולך לחדר לסיים את המשימה שלך. צביאל לא מרוכז. הוא מתחיל משהו, הוא לא מסיים אותו. אני נתתי לו משימה. יש לך תפקיד עכשיו לשבת ולעשות את הפאזל הזה? צביאל, מה אתה עושה? צביאל, מה אתה עושה? תן לי בבקשה את המפה. הנה. סליחה, זה לא משחק ואתה בכלל לא עושה את המשימה שלך. יופי, נהדר, היא גם מתלכלכה נוסף לכל הדברים. חבל. לא